خلنا. איך היא יודעת בדיוק מה היא עושה לי כשהיא מפתיעה אותי ומפתיעה אותה איך היא יודעת בדיוק מה זה עושה לנו כשהיא מופיעה פתאום וזה לגמרי בטעות עבור שנינו וזה כל כך חזק, כל כך חזק כי אני כבר שכחתי איך הייתי מפנטזה פגישה איתך במקרה והנה בדיוק כששחררתי חיבוק נעים מתוק מוביל אותי לתוך תחושת מעוף ממש כמו חלום גם ככה כל התקופה הזאת אני מתרופף כמו בתוך חלום תודה רבה, איזה קהל מדהים, לא יכולתי לבקש יותר.